המקום שלו, לא המקום. בחור 30. יפה וצעיר. אבא 3 ילדים. לא היה צריך להיות ככה. ככל שמעמיקים עוד ועוד בתיק חקירת המוות המסתורי של זיו אנוקוב מנתניה, נשארים רק סימני שאלה גדולים. תן לנו תשובה כי אנחנו צריכים להמשיך הלאה. הוריו משוכנעים שהמוות של זיו לא היה טבעי, שהוא רעל, נרצח, ויש להם לא מעט סיבות להעלות ספקות. אנחנו צריכים להבין ולדעת מה קרה עם הבן שלנו. שהוא היה בריא ושלם בגיל 30, פתאום בבוקר הוא לא קם. מתי שקיבלתי מסמכים מאבו כביר שאין סיבת למוות, אז יש לנו הרבה שאלות. דוח הנתיחה החריג, כסף שנטען כי נעלם, טענות לסכסוכים והקלטות והודעות שבני משפחה טוענים שנמחקו. כל אלו היו צריכים לעניין מאוד את המשטרה, אבל היא לא התאמצה לבדוק. זיו אנוקוב היה איש עסקים מצליח ועמיד. צעיר בן 31, נשוי ואב ל3 ילדים ובעל חברה ליבוא מכוניות יוקרה. והכי חשוב, בריא לגמרי. בתיק הרפואי שלו אין שום זכר לבעיה רפואית. 5 ימים לפני מותו עוד הספיק לחזור מנסיעה שגרתית לגיאורגיה. אלא שבוקר אחד, שעות אחרי שהוריו ביקרו אותו, הוא פשוט לא התעורר. ב8 קיבלנו את הטלפון וקלה אמרה שהזיף לא נושם. ב7 שקמתי הוא כבר לא היה חי. מי שלמעשה מצא אותו בהתחלה הזאת הייתה אשתו. היא התקשרה גם למד"א, גם נתנו לה כל מיני הנחיות כדי לבצע החייאה בו. הקלה, פתאום היא רצה בוכה ואומרת שאני יודעת שהעירים לו אותו. היא אומרת שכן, אני יודעת. אז עלו גם חשדות לגבי כל מיני יריבים עסקיים שיכול להיות שגרמו למוות שלו. אז עלתה באמת איזושהי נקודה כזאת שייתכן שמישהו הרעיל אותו. מקורביו של זיו העבירו למשטרה שמות של חשודים אפשריים עם מידע תומך. המשפחה דרשה נתיחה במכון לרפואה משפטית. זו התעכבה ובוצעה לבסוף 48 שעות לאחר המוות. דוח הנתיחה שאנחנו מפרסמים כאן רק מחדד את הספקות ולא שולל אפשרות להרעלה. דוקטור הדס גיפס ודוקטור אבי זלן מהמכון לרפואה משפטית כותבים. לא נמצאו ממצאים חבלתיים משמעותיים שיכלו לגרום למותו של המנוח, וגם לא ממצאים חולניים שיכלו לגרום למותו. בבדיקה הטוקסיקולוגית, רעלים, לא נמצאו חומרים שיכלו לגרום למותו של המנוח, אך עליי לציין שהבדיקות המקיפות אינן מוכיחות כי בגופו של המנוח אין אף חומר בעל משמעות, אלא שאותם חומרים לא נמצאו. הבדיקות מבצעות סריקה אחר סמים וחומרים ותרופות שרכיבם הכימי ידוע, והיא תלויה בריכוז החומר סף הגילוי. לסיכום כותבת דוקטור הדס גיפס, בנתיחה ובבדיקות העזר השונות לא נמצאה סיבה או גורם שיכלו לגרום למותו של המנוח. אנחנו רגילים שחוות דעת מהסוג הזה מתקבלות אחרי חודשיים, אחרי 3 חודשים. במקרה הזה לקח משהו כמו 7 או 8 חודשים. התקבלה למעשה חוות דעת שלא אומרת הרבה. ובסופו של יום לא ניתן היה לקבוע את סיבת המוות. בבדיקה שלנו עולה כי ב-95% מהמקרים, במכון לרפואה משפטית יכולים לקבוע את סיבת המוות, מה שמעלה עוד יותר את סימני השאלה. אחרי המוות המסתורי מנסים ההורים להתחקות אחר קצה חוט. הם מבקשים להאזין לשיחות ולהודעות ששמרו בטלפונים שלהם, אך הם מספרים שהחומרים נעלמו. כל השיחות הם נעלמו. כל השיחות, גם בטלפון שלי, גם בבעלי. מה, מחקו לך הודעות מהטלפון? מחקו שיחות האלה. נראה ככה כמו שהיה מתוכנן הכל. זה יותר תחושה של האלמנה שהצרות עין שהייתה כלפי זיו, אני חושבת ששם הם צריכים לבדוק אם יש מישהו כזה או אחר שהוביל לנסיבות המוות שלו. בשבוע שעבר הודיעה המשטרה למשפחתו של זיו כי אחרי ביצוע השלמת חקירה בתיק לא עלה חשד שמצדיק פתיחת החקירה מחדש. במקרה הזה יש לי המון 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 סימני שאלה. שביקשתי השלמת חקירה, הם הזמינו את הלקוח של השלמת החקירה, וכאן הסתיים העניין. הם לא זימנו אף אחד לבדיקה נוספת. בבדיקה שלנו עולה כי המשטרה כלל לא בדקה. לא נקבעו עדויות מבני משפחה ומהשכנים, לא נלקחו הטלפונים של זיו וקרוביו, ולא נעשה כל ניסיון לשחזר את ההודעות. המשטרה פשוט החליטה לוותר. אפילו השכנים אני הזמנתי לשיחה, כי חשבתי שהמשטרה חייבת לעשות את זה, לשאול מי היה הראשון שם, והם סיפרו לי הכל, איך זה היה נראה.
שמיד באותו רגע הם הבינו שהוא לא כבר חי. ראוי היה שהמשטרה לפחות תנסה להשיג עדים אובייקטיביים. זאת אומרת, שתסגור את זירת העבירה, תתשל את השכנים, תתשל אנשים שהיו שם, וזה משהו שהם בכלל לא עשו. לכל הספקות האלו מצרפים בני המשפחה עוד אירועים מוזרים שהם לא יכולים להסביר. למשל, תיק עם 90,000 שקלים שאביו לא מצא, וגם כספת שדווחה לו שנמצאה ריקה. כל פרט לבדו לא אומר הרבה, וכמה מקורביו אומרים שהטענות עלו בשל סכסוך אזרחי, אך ייתכן שאוסף המקרים היה צריך להיבדק במסגרת חקירה. לבוא ולנבור ולטפל ברישומים של הטלפון, להוציא את הוואטסאפים, את ההתכתבויות, יש כאן דמויות שמעורבות בעניין. פה מאוד מיהרו לסגור את התיק. הסיבה, רק הם יודעים. אני לא הייתי סוגר את התיק. אני לא יודע לשים את האצבע ולהגיד לך, יש לי פה אשם. אין לי אשם שאני יכול לקוף אצבע. יש לי מספר גורמים שהיו מעורבים פה שאף אחד לא נחקר. המשטרה יכולה לעשות עכשיו. לזמן אותם. מה זאת אומרת? לזמן את אותם נחקרים פוטנציאליים או חשודים פוטנציאליים, למסור גרסה. אם זה בתחת הזרה, אם זה לצורך העניין לעשות תישול ראשוני. כשלא נעשה כל מאמץ לחקור, המוות של זיו יישאר תעלומה, עם הרבה יותר סימני שאלה מסימני קריאה. מהמשטרה נמסר. בלי להיכנס לסוגיות של צנעת הפרט, נציין כי לאחר סיומה של החקירה שכללה בדיקה ונתיחה במכון לרפואה משפטית, לא עלה חשד לפלילים. תיק החקירה הועבר למחלקת העררים בפרקליטות המדינה לבקשת המשפחה.